אורזת את התיק שלי. אני עדיין לא יודעת מתי אני אחזור הביתה. ניקיטה מסלחת לנו. וואו. יואו, זה לא נראה כמו היד שלי. צהריים טובים לכולם, השעה עכשיו 1:10 וכמו שאתם רואים היום זה 25 באוגוסט ואם אתם שמים לב אני עכשיו אורזת את התיק שלי כי אני מחר יוצאת למילואים. אני די כזה ניסיתי להיות מינימליסטית, שמתי כאן באמת רק את הדברים שהם סופר קריטיים לי וגם שאמרו לי להביא, מחשב כי אני חייבת לעבוד, מגבת, מדים, תיק קטן כי כל אחד סוחב איתי את התיק קטן, מספיק לרק ניקיטה אמר לי תקחי את התיק קטן, מתן למחשב, בקבוק מים חשוב, חזיות, גרביים, תחתונים, פיג'אמה, בגדי ספורט או כמו שאומרים בצבא מדס, כפכפים חשוב, קרית, מצעים, שמיכה, את כל מוצרי הטיפוח שלי, גם למקלחת, גם לבוקר, קצת טיפור טבעי שאני אוהבת לשים ככה בקטנה, ויטמינים שלי, כובע, משקפי שמש, הרצועה של הנשק שלי, ארנק, אוזניות, מפתחות לדירה סופר חשוב, אחרת איך אני אכנס, מתן לפלאפון, הדיסקית שלי, מתן היד, נעלי צבא, נעלי ספורט, מקווה שלא שכחתי כלום, מקסימום אני אסתדר אם כן. אז כמו שכבר אמרתי לכם, אני הולכת להיות במילואים מ-26 לאוגוסט עד הראשון באוקטובר, שסך הכל זה יוצא אם אני לא טועה 38 ימים. גם המילואים האלה זה צו 8 ואנחנו הולכים בעצם לתפוס קו הפעם, שזה קצת שונה ממה שעשינו בתחילת המלחמה. אנחנו עדיין במלחמה, פשוט הפעם אנחנו לא נהיה בעוטף עזה ובדרום, הפעם אנחנו נהיה באזור ירושלים והפעם גם נהיה בתוך בסיס, כאילו ממש נתפוס קו. מי שהיה בקרבי בטח מבין על מה אני מדברת, ונעשה שם פעילויות מבצעיות. ואם אתם חדשים בערוץ, אז דבר ראשון אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ודבר שני, יכול להיות שאתם לא מבינים מה אני עושה בצבא, למרות שתכלס חפרתי על זה. אבל יש לי מלא ולוגים ממילואים, אתם יכולים ללכת לראות. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אז התפקיד שלי זה לוחמת חילוץ והצלה בפיקוד העורף. וזה גם מה שעשיתי כשהייתי חיילת בסדיר, והמילואים שלי זה כנראה עד גיל 40. בעיקרון אני עדיין לא יודעת מתי אני אחזור הביתה, כאילו אמרו לנו לארוז תיק כרגע לשבועיים, אז אני עדיין לא יודעת מה היציאות שלי, כאילו אם זה יהיה 11-3, 12-2, כאילו מן הסתם שאני אצטרך לסגור שבתות. זה מוזר פתאום אחרי שהתרגלתי לחזור לאזרחות, כאילו לחיים שלי, לעבודה שלי, שוב לחזור לשגרה צבאית, אבל אני מתה על זה, כאילו מי שמכיר אותי יודע שאני קצת צהובה, אני ממש אוהבת לעשות צבא, אני מרגישה שגם אני ככה שוברת שגרה קצת, כל השגרה הרגילה שלי ביום יום של החיי רשת, וגם אני עם אנשים שהם איתי במילואים, כאילו שחלק מהם כבר חברים ממש טובים שלי. אני אוהבת כזה להיות בחברת אנשים, כי בעבודה שלי ביום יום זה, אתם יודעים, די בודד, כי אני עוברת מהבית, אז אני בוחרת איך לעבוד, כאילו לצאת מהבית או להישאר בבית. וגם מן הסתם אני אוהבת מילואים כי אני מרגישה שאני באמת נותנת מעצמי למדינה. גם כשהייתי חיילת בסדיר, גם אז הרגשתי שבא לי לעשות באמת תפקיד משמעותי, שאני אמצה את היכולות שלי. אמנם לא חזקה כמו שהייתי אז, אבל כמו שראיתם בשנה האחרונה נכנסתי טוב טוב לכושר. וגם עכשיו במילואים זה תפקיד שהוא מאוד פיזי, אז מן הסתם אני אעשה המון כושר ואזוז המון. אתם בטח רואים את הוולוג הזה ממש באיחור, אבל הבאתי את המחשב שכשיהיה לי זמן, כי אתם יודעים, כן יש זמן פנוי, אז אני אערוך לכם וולוגים, ואני מקווה שאני אצליח לשלב בין הרשתות החברתיות, להעלות לכם תכנים, לבין לעשות מילואים. יואו, יש לי שאלה. תכתבו לי בתגובות באיזה תאריך אתם רואים את הוולוג הזה, ואז ככה אני אדע עד כמה העליתי את זה באיחור. תכלס זה לא כזה כבד, וואלה זה אפילו נוח. אוקיי, ביי אוש, סתם לא. ניקיטה מסלחת לנו. חומוס, פעם ראשונה בחיים, יצא לי די עקום. לא נורא. עברנו לטחינה.
מעולה. קצת שמן מעל. כמו שקונים את זה במסעדה, ככה על הכל, תעביר. מושלם, זהו. וביצים קשות. להשתמש במכשיר הזה. מוש מוש, ואז תשים איזה מעל, ביצה מעל, מושלם, אולי תבלינים, נשים טימין מעל זה, אז תשים בשר קודם, ניקיטה הכין בשר מפורק, בשר טחון, מפורק זה כש... בשר טחון, נכון, אני לא מבינה בבשרים. ככה קצת, קנינו פיטו, שככה ננגז בחומוס, והצ'יפס עוד מעט יהיה מוכן, וניקיטו שמכין לנו... משקה מוגז של אננס מויטמין צ'יק והאוכל מוכן ומזומן. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Oh my god, תראו מה הגיע אליי. חברה שלי אלינה רבינוביץ' הוציאה מותג משלה ואני כל כך גאה בה ואני באמת מאחלת לה להצליח בטירוף כי אני יודעת כמה שהיא כל כך השקיעה במותג הזה ועכשיו אני הולכת לנסות אותו. האמת שהיא הראתה לי את העיצוב כבר לפני שזה יצא לאוויר ואני ישר אמרתי לה, oh my god, אלינה, זה בול את, כאילו העיצוב הזה. בואו נפתח את זה, אני מתרגשת. כמו שאתם רואים, אין לי ציפורניים. זה בעצם לק ג'ל ביתי, שכאילו אתם עושים לעצמכם, וזה הכי קל בעולם. וואו! יש לנו כאן ברכה חמודה, זאת אלינה. ברוכים הבאים לעולם של ג'ליז. ככה היא קראה למותג. כמו שראיתם בעבר, אני גרועה בלמרוח לעצמי לק. אני גם לא הולכת למישהי שתעשה לי לק. זה למה כל כך התלהבתי כשהיא סיפרה לי על זה, ומאחורה היא כתבה לי ברכה אישית. אפשר לסרוק את הברקודים האלה ובעצם לראות את המדריך של איך בעצם לעשות את הדבר הזה. פשוט נכנסתי לה לאינסטגרם. שתצאי מהבית בשביל לעשות ג'ל, אם את יכולה להזמין ג'ליז ולעשות לעצמך ג'ל בבית מתי שאת רוצה. אז אני פשוט אעתיק מהמדריך שהיא מראה כאן. בואו נראה אבל מה יש לנו כאן לפני. אני רואה את הקשת הזאת בכל מקום, בחול כאילו בנות עפות עליה. כל היוטיובריות תמיד שמות אותה. כל מיני מדבקות, שזה כזה קישוטים, ללק ג'ל שאנחנו הולכים לעשות. אפשר כזה להדביק את זה מעל. בוא נפתח, הכל ארוז היטב. מספריים קטנים, אהבתי את הצבע. משייף, ואיך קוראים לזה? זה שדוחף את האור. ויש כאן גם 4 פדים של אלכוהול, כזה לנקות. קיסם קטן, כאן יש לנו מיכל כזה קטן עם עט חמוד שהוא מברשת ולכאן צריך להכניס את השמן זית ואז ככה אפשר להסיר את הלק ג'ל ויש לנו כאן קבוקי קטנה מברשת, איזה נעימה היא, לנקות אחרי שמשייפים וזה ויש לנו כאן, אופה את הטופ קוט שאותו אני בעצם מורחת אחרי שסיימתי את כל הלק וזה מתאים לשימוש אחרי מנורת UV ויש לנו גם את המנורה אז יש כאן את הקבל שאפשר להטעין אותו איזה יפה זה שזה ורוד יש כאן את המנורת UV ויש כאן מיני באפרים כאלה קטנים חמדמדים שגם כזה אתם יודעים משייפים וזה עניינים ויש לנו את העיצוב של הג'ליז שכאן יש את המדבקות ג'ל אפשר לראות כאן את הצבע של הציפורניים זה כזה זוהר עם נצנצים בצבע ניודי כזה במילואים אז מותר להיות עם לק באיזה צבע שאני רוצה אני יכולה גם להיות עם אדום אבל כשאתם בסדיר בצבא אז חייב להיות לכם לק תקני אי אפשר לשים כל צבע של לק. נגיד, זה, וואו, זה ממש תקני. ורדרד ניודי כזה. נראה לי בתור התחלה אני אלך על הניוד, למרות שזה מהמם, אני אשמור אותו לאיזה אירוע מיוחד. אז בשלב הראשון אני צריכה לקחת את הבאפר הקטן, ופשוט להתחיל לשייף את הציפורן שלי, כאילו את השכבה למעלה. וואו, כמה שייפתי. צד שני אני אשתמש. סיימתי לשייף. השלב הבא, אני צריכה לקחת את הדבר החמוד הזה ופשוט לדחוף את האור שיש לי כאן בקצה פנימה. בעצם עם הבאפר עשיתי את הציפורן יותר מחוספסת ועכשיו עם הדוחף החמוד הזה, לא יודעת איך לקרוא לו, עושה את זה שזה יהיה יותר נקי ושהאור לא יפריע לנו כי הוא די כזה
על הציפורן. אם אתם רוצים לרכוש את הערכה הזאת של אלינה, אז אני אשים לכם בתיבת מידע למטה קישור של האתר שלה. ואם אתם לא רוצים לרכוש, אז וואלה, סתם לכו תפרגנו לה, מה אכפת לכם, זה בחינם. גם בלי קשר, היא חברה מדהימה, וזה כזה כיף לי לראות איך חברים שלי מגשימים את עצמם ומצליחים, ובאמת הלוואי על כולנו. עכשיו האור דחוף היטב. וואלה, אין לי ממש ציפורניים כדי לשייף לגודל שאני רוצה ולצורה שאני רוצה, אז אני פשוט אעשה את זה עגול, כי ככה תמיד הציפורניים שלי. ככה זה נראה עכשיו. עכשיו אני צריכה לקחת פד אלכוהול ולהוריד את השמנוניות שעל הציפורניים ולנקות את כל הסמטוחה שעשיתי פה. וויש וויש וויש, לנקות. יאלו, שהשלב הבא. ועכשיו אני לוקחת את המדבקות ג'ליז ומתאימה את הגודל, כמו שאתם רואים יש כאן כל מיני גדלים. אני אתאים את זה לפי הציפורניים שלי. זה נגיד מתאים לבוין שלי. וואלה, ככה. אופה, ונהדק את זה. היא נעזרת במקלון הסגול הזה, ככה להדק את זה יותר טוב בצדדים. זה נראה לי יתאים לאצבע הזאת. אני אדביק את זה על הציפורן. יואו, זה לא נראה כמו היד שלי. בינתיים אני מתינה את המנורת ג'ל, אז בוא נשתמש תוך כדי שזה מחובר לחשמל, כדי לא לבזבז זמן יקר, ווופה, זה עובד. כאן מחברים לחשמל, כאן יש כפתור און, כזה אור סגול, ואני פשוט עושה ככה. אין לי מושג כמה זמן זה אמור לקחת לי, נראה לי פשוט עד שזה יתקשה לגמרי. מלא מכם תמיד שואלים אותי בתגובות, מיכל, מתי את עושה ציפורניים? מי שמכיר אותי הרבה זמן יודע שאני לא אוהבת לעשות ציפורניים, אני כן אוהבת איך שזה נראה. פחות יש לי כוח לכל ההתעסקות הזאת, וגם די קשה לי להתנהל עם ציפורניים ארוכות. אני אוהבת כש קצרות, אבל רק אני אוהבת, פשוט אני לא טובה בזה. אז אני מקווה שזה יצא טוב, ככה שההתעסקות הזאת תהיה ממש קלה בשבילי. אוקיי, סיימתי עם המנורה גם ביד השנייה, עשיתי את שתי הידיים. אני לא רגילה לזה, בטח שלא לאורך הזה, מן הסתם אני לא הולכת להישאר עם האורך הזה. זה לגמרי התקשה. אחרי שבעצם שמים את זה מתחת למנורה הזאת, אז זה מקשה את הג'ל. עכשיו מן הסתם אני הולכת לגזור את הציפורניים לאורך שאני רוצה ולצורה שאני רוצה. וואה, ממש כמו ציפורניים. וופה, יואו, איזה כיף זה לגזור את זה. וואי, מרוב שזה כל כך התקשה, אני מרגישה כאילו אני גוזרת לעצמי את הציפורניים. סיימתי לגזור את זה, החלטתי לגזור ממש קצר, כי ככה הרבה יותר נוח לי. והאמת שלא בא לי להשאיר את זה ככה. נראה לי אני אעצב את זה עם דובדבנים. קטן, חמוד. אני אדביק על כל ציפורן דובדבן. האמת, בא לי לגוון. על כל ציפורן משהו אחר. אוקיי, סיימתי להדביק את המדבקות, עכשיו אני הולכת לשייף את הציפורניים. סיימתי לשייף, עכשיו אני לוקחת את המברשת ואני מנקה, אני עוברת לטופ שלנו ואני מורחת אותו מעל העיצוב שעשיתי. נעשה שכבה אחת, ככה זה יהיה יותר מבריק. אחרי שמרחתי את הטופ קוט והוא התייבש לי, אז אני חוזרת למנורת UV. זה בעצם השלב האחרון שלנו, אני שמה את האצבעות שלי מתחת למנורה, ואז הג'ל יהיה מוכן לגמרי. אני מרגישה שזה התייבש לגמרי. זה העיצוב שעשיתי, אני חושבת שיצא לי ממש חמוד יחסית למישהי שפעם ראשונה מנסה לעשות משהו כזה. הוא חשבתי שיצא לי ממש גרוע, אבל וואלה, אהבתי. מן הסתם שעכשיו אני הולכת להיות במילואים, אז אתם יודעים, אני הולכת להיות המון בחול, אז מעניין אותי כמה זמן זה יחזיק. אני אבקש מאלינה שתביא לי בשבילכם קוד קופון הנחה, ואני אשים אותו ממש כאן, ועכשיו אני צריכה לשטוף כלים. ככה ש... בוא נראה האם הם ישרדו את השטיפת כלים שלי. אני מתארת לעצמי שכן, כי בכל זאת זה ג'ל. סיימתי. וואלה, שרד אש על הגולש. We're gonna be two hearts running.